כל יום בימים האחרונים אנחנו הולכים את ה-25-30 קילומטר, אז מגיע סוף היום והרגליים שלך כבר מתות מכאבים. ולמרות הכאבים האלה אתה רק מחכה למחר כדי להמשיך ללכת ולצבור עוד חוויות על השביל. מה הסיבות שיצאת לשביל? זה חלום ילדות שלי, נראה לי. סוג של החלום הכי קדום שלי. אני חושב שהרגע בהר יהב ולא מגיעים עד הפסגה, אבל מגיעים עד מקום שמשקיף על נחל, אתה זוכר איך קוראים לו? נקרות. והנחל הוא כזה, הקירות שלו הם ענקיים לרצפה, ואתה מרגיש כזה כוח ענקי שלא נמצא פה, אבל אתה יודע שהוא היה פה. והיה בזה, זה היה רגע ממש יפה. ואחד מהרגעים, יש כל כמה זמן רגעים, במקרה זה היה ברגע הזה, אבל זה יכול לבוא בכל מקום אחר. אתה מרגיש מין הרגשת חופש כזאת, מין כזה, אתה במחשבות, אתה בבלבול, אבל פתאום צץ לך רגש מהעומק של חופש ושמחה. אז זה היה אחד מהרגעים האלה. שהסקאז'ים שלנו תלויים על עץ בודד באמצע כלום, ויש שקיעה מטורפת מאחורה, והכל כל כך פסטורלי ואתה באמצע. אנחנו ביער? זה לא פאקינג נורמלי שאנחנו ביער. כאילו אתמול אנחנו בחול בחרה ואבנים, עכשיו כאילו יש פה יער. שיש פה פאקינג יער. זה לא נורמלי. זה כמה עצים. וזה לא שיטה בכלל. פשוט העלו בי המון מחשבות, המון רגשות שכנראה סתם בבית לבד עם עצמי לא היו לו. לפי האתגר הפיזי שהתווסף לזה חוויה. מה
מה המשמעות של מנוחה לאורך השביל? לפי המנוחות אני יכול ממש לחלק את השביל, זה נקודות חשובות שאתה גם מסתכל אחורה, מאבד מה חווית ומה היה, וגם מתרגש קדימה להבין מה אתה הולך לראות ומה הולך להיות. כי הם נורא יפים וקטנים. אני יכולה לקרב למצלמה שלי. הוא מעוגל כזה? זה מוזר שהסוף כל כך מתקרב. פתאום זה כמו שאתה מחכה למשהו לאיזה תאריך שלא מתחיל להופיע כתוקף של מוצרים בסופר. אז פתאום החוויה הזאת הולכת ומסתיימת. מה קורה איתך? למה את מסלמת אותי סרטון עכשיו שאני ישן? Never meant to leave, but girl, I gotta go. Selfish it may be, but no, my heart ain't cold. I got some things to see, but tonight get on the floor. Better yet, jump on the board. Surfs up this wave, gon' take us all. From city to city, from the gold to Cali to Paris. In my dreams, once I'm lifted, you would know. Needed to go, let me see, go let me EPMG. I'ma come back just to show you the air that you never will breathe without me. מה שמיוחד בשביל זה האווירה, אתה מרגיש פתאום שאתה נווד, כל המציאות שלך משתנה, שאתה חי בבית עם מציאות יומיומית שהיא מאוד דומה משבוע לשבוע פה, כל יום אתה ישן במקום אחר, אתה משנה פוזיציה. Me of one of these girls, or should I say one of these hoes? You could be a playmate girl, centerfold in the mirror working on your magazine cover pose. All you really want is credit cards, billboards, magazines, movie screens, money rolls. You really are the shit that you see, huh? You know you only see what they show you.
יש לי ציפייה מהסוף, שיסגור מעגל. שיהיה לזה היגיון הסיום הזה, ושזה לא ייפסק ככה סתם, ונלך הביתה והכל ייגמר. אני רוצה שיהיה איזושהי הרגשה שמשהו נסגר. אבל אני מאמין שדווקא זה שאני מבין שכאילו, בפרספקטיבה אחורה אני פתאום קולט שהכל נגמר, אז דווקא ידחוף אותי בהרגשות שלי לנסות לסגור את המעגל שנוצר. Missing on the man. Sharks in the water, still fishing for the man. Surf's up, smoke some, young purple on the man. חושב על זה שאנחנו מסיימים. יאללה לי, איזה התרגשות. טירוף. שמע, אף אני בדחרמות כמה. כן, הכל אף עליי. תצלם את זה. את לא בפאוק. חיים. אגב, שיהיה ברור, אני הולך להשתכר מהדבר הזה. חיים! אי אפשר לסכם 1.5 של 1,000 קילומטר. אי אפשר לסכם את זה. ומיקה שקרה. אני לא יודעת מה להגיד.